שימו לב ילדים ויהיו מוכנים לעצור. מכל סיבה שהיא. יש סדרה של עקומות קדימה. אזור סלילת כבישים ותחזוקה. שלט עצור קדימה. הביטו, הקשיבו והתכוננו לעצור במעבר במידת הצורך. אזור ללא מעבר. הנתיב הימני מסתיים. מעבר מסילת ברזל לפניך. רמזור לפניך. אדום, צהוב, ירוק. שירותי נהגים. המרחק ממשטח הכביש לגשר או לגשר. התשובה לשאלה, מעל הכתף השמאלית או הימנית. אזור עבודה לפניך. התנועה הפונה שמאלה ברמזור הירוק חייבת לתת זכות קדימה לתנועה הנכנסת. התשובה היא עצור. התקרב לעקומה הקרובה במהירות של 35 מייל או פחות. סע רק בכיוון החץ. מעבר הולכי רגל. מסילת ברזל קדימה. הגשר שלפניך עשוי להיות צר מכדי לפגוש או שמשאית תעבור. תנועת השוליים קדימה. דרך צדדית. מחליקים כאשר רטוב. יישאר ימינה. אתה עומד להיכנס לרחוב חד סטרי מהכיוון הלא נכון. הדרך שלפנינו עשויה להיות חלקה. כביש מהיר מפוצל. מסמן קדימה. שימו לב לאופניים. גבעה לפניך. עצור. אין פניית פרסה. מעבר לאופניים. כלי רכב שנעים לאט. תמרור אזהרה. היו מוכנים לעצור אם ילדים נמצאים במעבר חצייה. האט ותן זכות קדימה על הרכבת. התשובה לשאלה היא לפנות ימינה. אזור ללא מעבר. פנייה שמאלה. אזור בית ספר או שלט מעבר לבית ספר. ללא פניות פרסה. התמזגות בתנועה. לפניך צומת עם כביש צדדי. מחליק כאשר רטוב. בתשובה לשאלה, אדום, צהוב, ירוק. הכביש מתעכל קדימה. סימן זכות קדימה לפניך.
עובדים בכביש שלפניך. מעבר חצייה להולכי רגל. תנועה דו-סטרית. חניה שמורה לאנשים עם מוגבלויות. סימן זכות קדימה. הכביש שינה כיוון בזווית קיצונית. דרך צדדית. הדרך קדימה מתעכלת ימינה ואז שמאלה. רמזור תנועה לפניך. סוף נתיב, איילים חוצים. המהירות המרבית המותרת בתנאים אידיאליים היא 55 מייל. יש להתייחס לצומת כאילו הוא נשלט על ידי תמרור עצור. המהירות הבטוחה המרבית עבור יציאה מהכביש המהיר. מעבר רכבת בקרקע נמוכה. עובדים נמצאים או קרובים מאוד לכביש באזור העבודה שלפניך. המהירות הבטוחה המרבית ביציאה מהכביש המהיר. אין פניית פרסה. למעבר העילי שלפניך יש מרווח נמוך. שינוי כיוון או צמצום הכביש. כשהמדרכה רטובה, הפחת את המהירות שלך. יש גבעה תלולה לפנים. איילים חוצים.